đó chán lắm. Bốn triệu. Đó. Dễ ăn đi phía bắc kiểu. Dễ ăn hoài. Thì bao nhiêu khăn thì? Khăn thì mấy lạng sao mà? אני מצלם אותה. לא, צלמת אשתך, לא אותה. רגע. אתה יודע כשאני מסיימת עליה בלי קפה? מסיימת כמו דבר? רגע, אני מתרגלת ככה? כן. אבל רק את ההתחלה. מה תנקיו? עשית קום. לא משנה, עשיתי. שהוא התמודד עם זה. הרסת את העבודה עכשיו. שהוא התמודד עם זה. שהוא התמודד, בוא, יאללה. איזה המתחילה שלה. יאללה, תראה של הקמח. יאללה, תראה של הקמח.